שלום לכם, אנחנו נמצאים עכשיו בפתחה של מסעדת קטית בקיבוץ נצר סרני, אחת המסעדות המדהימות בארץ. ולמה אנחנו כאן? כי היום זהו ערב ההשקה של הרסט טופ 10, הסרט מסעדות הגורמה הטובות בארץ שנבחרו על ידי האתר בשיתוף הגולשים. השפים כבר במטבח, רוחשים ובוחשים, והמנות עוד מעט התחילו את זה. אחד לקפל את הטורטלינו. קורא לזה גלידת אויסטר, זה איזשהו כינוי חיבה או שזה באמת גלידה? לא, זה גלידה, וישלתי קרם אנגלז, תחנתי ביחד עם אויסטר. זה מכונת גלידה והכל? כן, כן. זנבות של בקר, בתוך יין אדום עם ירקות שורש, ומשלים את זה בישול איתי לאט לאט. את הסלק כולו אנחנו מכניסים לתנור, לבישול נוסף. את השפץ למקפיצים בנפרד, ושמים קצת רוטב בצד עם פטריות. חמת פורצ'יני ושמן כמהים. יש לנו קרם ברולה של לימון לבנדר, מעליו תותים טריים שיגיעו עם נגיעה של קומפוט תותים, תותים שהושרו בסוכר, לימון, קצת בזיליקום. שנבחרו על ידי הגולשים של רסט. בוא נעשה פה דבר מדהים של... זה הולך לכל אחד ואחד מכם.